Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz Shtaim, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz Shtaim, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. Le tremblement de terre d'hier après-midi prend au piège des centaines de touristes israéliens au Népal. La cour de l'ambassade est très vite transformée en ville-refuge. Près de 200 touristes arrivent ici, montent leur tente et passent la nuit, de peur d'une réplique et de l'effondrement d'autres bâtiments. אנחנו היינו בדרך חזרה מטרק שנקרא לנגטנג. היינו בתוך הרכב, לא הרגשנו את האדמה. מולנו נסע נהג אופנוע שממש התנדנד, ועצרנו לידו ושאלנו אותו מה קרה, והוא סיפר לנו בעצם שהייתה את הרעידה, לא הרגשנו אותה. הסתכלנו להרים מעל והכל היה אבק מטורף, זה היה נראה כאילו ההרים צנחו, ואז כך חזרנו אחורה לאיפה שאכלנו ארוחת צהריים, ופתאום ראינו את כל המסעדה שאכלנו בה ממוטטת. כל הבתים מסביב שבורים לגמרי. פאניקה, בהלה, אנשים היו מבולבלים, לא ידעו מה קורה, מיליוני אנשים התקבצו ברחובות ובמקומות פתוחים. רוב האנשים לא העזו לישון בלילה בבתים שלהם, מחשש לרעידת אדמה חזקה נוספת, אז רוב האנשים פשוט ישנו ברחובות בחוץ. Ce qui frappe, dans la cour de l'ambassade, ce sont les bébés. Des nourrissons nés il y a quelques jours de mères porteuses. Les histoires sont difficiles, de parents qui ont fait fuir leur bébé quand la terre tremblait. ספר לנו על רעידת האדמה, איפה היא תופסת אתכם? יצאתי מהחדר, נפלנו בדרך לרוץ לילדים, ואז פשוט עטנו על הילדים, וכשנרגעה הרעידה אז פשוט ברחנו החוצה. מצאנו שם מחסה, לקח לשגרירות, ניסינו לגייס את כל הכוחות. לקח לשגרירות משהו כמו 5 שעות בערך לחלץ אותנו. כן, משהו כמו 5 שעות שאנחנו בחוץ, תנאי שטח לחלוטין, בלי דברים לילדים. מה שלומך? עכשיו הרבה יותר טוב, אבל יהיה הרבה יותר טוב כשאנחנו והילדים נהיה בבית. זה נראה כמעט פסטורלי עכשיו, אני מניח שלפני 24 שעות זה היה אחר לגמרי. כן, מקודם גם אמרתי שזה נראה כאילו אנחנו בקמפינג בפארק הירקון, אבל אתמול זה היה סיוט. אנחנו רצנו, אנחנו גרים בבניין ליד בית חולים גרנדי, בקומה שביעית, רצנו, שנינו היינו בלי בגדים, רק עם מכנסיים, פשוט חטפנו אחרי שהרעידה הסתיימה, חטפנו את הילדים, רצנו 7 קומות, בלי נעליים, בלי חולצה, בלי אוכל לילדים. כל היחפים וכל הריצה, אני צועק, שמע ישראל, ירדתי 7 קומות בשנייה וחצי אולי. אני מודה שאנחנו נורא מפוחדים כבר, זה לא נעים. הבניין כבר מקבל מלא צדקים, וזה פשוט כבר לא נעים כבר להיות פה. אנחנו חוששים באמת לחיים שלנו ולחיים של הילדים שלנו. Dans 4 heures, le premier avion s'envolera vers Israël et sauvera les bébés du Népal. En ce moment, il y a environ 150 Israéliens sans moyens de communication. Certains d'entre eux sont dans les montagnes dans la région de l'Everest ou du Langtang, espèrent une aide qui se fait attendre. כרגע מטוס אחד שהגיע עם חילוץ יצא עם 3 תינוקות פלוס משפחות לארץ של הפונדקאות. מטוס נוסף של מד"א ינחת בשעתיים הקרובות וגם הוא ייקח חזרה תינוקות ומשפחות. Ils envoient des messages de détresse, craignent une nouvelle nuit glacée en montagne. Celui qui est à Katmandou va aussi au Beit Rabbah d'y passer la nuit. כל המסעדות והחנויות היו סגורים, אז היה מאוד קשה למצוא אוכל ושתייה. רוב הישראלים התקבצו בבית חב"ד ובשגרירות ישראל. Une délégation du Magen David Adom et une première délégation du Front intérieur sont partis hier. Cette nuit doit partir une délégation de Tsahal avec 2 grands avions jumbo et vont tenter de venir en aide aux Israéliens et aux Népalais et à tous les sinistrés. La destruction est immense dans une partie des régions. Des campements ont poussé en une journée. On accueille des dizaines de milliers de gens qui craignent l'effondrement de leurs maisons. אנחנו עומדים במה שהיה עד לא מכבר, כנראה סוג של מקדש הינדי, וכעת עיניכם הרואות, הכל כאן הרוס לחלוטין. צריך לומר שמרבית המבנים כאן בקטמנדו עדיין עומדים על תילם, אבל יש גם מבנים מהסוג הזה
וכבר עכשיו כוחות ההצלה המקומיים התחילו לפנות את ההריסות. אנחנו רואים גם אנשים שמסתובבים כאן ומחפשים עדיין בשלב הזה גופות שנמצאות אולי מתחת להריסות. 2000 morts sont déjà rapportés, mais au Népal, on en prévoit beaucoup plus. במהלך צוק איתן הייתי בחרדות, פחדים, לא יצאתי מהבית, הילדים בקושי היו הולכים לגנים. ובכל זאת, למרות כל החרדות, התחבקתי עם בעלי בלילה במיטה מהפחד. וכנראה, כן. שלום, מה שלומך? נו, רגע מאושר. חשבתי כבר על שם? Vous n'avez sûrement pas remarqué, mais nous sommes en pleine vague de naissances qui inondent les hôpitaux. Entre les sirènes, les missiles et la mobilisation, ont été conçus ici beaucoup d'enfants. Voici pour vous le baby boom de Bordure Protectrice. פה יש תינוק ממש קטן בגיל שלה, מול אחת שילדה לפני שבועיים ואחת שצריכה ללדת ממש בימים אלו. פה גם יש מישהי בהיריון, מול גם מישהי בהיריון. Presque la moitié des hommes résidant dans le village Alon de la région du Binyamin ont été mobilisés vers le sud pendant l'opération Bordure Protectrice. 9 mois plus tard, au parc à jeux, nous constatons le résultat de cette inquiétude. קיבלנו צו ממש בתחילת המבצע עד הסוף. היינו כמעט 4 שבועות מחוץ לבית. וכנראה שתקופה כזאת של נתק גורמת לרצון לחידוש הקשר, חידוש היצירה של חיים חדשים. Depuis déjà plusieurs dizaines d'années, des études ont démontré le lien entre la guerre et la natalité. L'exemple le plus flagrant est celui des États-Unis l'année suivante de la Seconde Guerre mondiale. Le nombre de naissances a augmenté de pas moins de 600%. אנשים בסטרס, רואים את זה אחרי כל טראומה, יש איזשהו רצון להתגבר על הסטרס הזה בהולדה של דור המשך. אם עוברים בארץ, מבצע, מלחמה, רואים שהתוצאה, 9 חודשים אחרי המלחמה, רואים עלייה במספר הלידות, לפחות יוצא משהו טוב מכל מה שאנחנו עוברים פה. Chez nous en Israël, les bonds de la natalité surviennent surtout dans les hôpitaux proches des zones de combat. Pendant la Deuxième Guerre du Liban, par exemple, l'hôpital Ziv de Safed rapporta connaître une augmentation de 30% et après Pilier de Défense, Soroka de Beersheva parle de 15% d'augmentation. Pour ce qui est de Bordure Protectrice, le boom est en cours. Pour le moment, l'hôpital Tel HaShomer rapporte une augmentation de 20%. Ainsi, pendant l'opération, le canonnier Rahanan a servi plus d'1 mois à la frontière avec Gaza, pendant que sa femme Léa a exercé son travail de clown thérapeutique à l'hôpital. Pendant ce temps, à Beilinson, Aliza est déjà en césarienne. הכל בסדר, לאט לאט, נוציא, וואו, מזל טוב, איזה מתוקה, וואי, היא מסכימה איתי. L'observateur moyen de Yuval et de ses amis sur la plage de Palmachim pendant la fête aurait eu du mal à deviner le sujet de la discussion. Oui, eux aussi ont attrapé le virus de Hamoach, le cerveau, l'appli par laquelle on résout des devinettes scientifiques. נגיד היה שם כזה של עצמות, שכאילו מראים לך שלט כזה, ואז היית צריך לרשום 206, כי זה כאילו המספר עצמות, כל מיני דברים כאלה. Aussi, Zoé, Coral et Mai se sont souvent retrouvés ces derniers jours à résoudre des devinettes scientifiques. Cela fonctionne ainsi. À chaque étape, un défi apparaît sur l'écran. Les participants doivent tout d'abord comprendre la question et ensuite trouver la réponse. Ils peuvent vérifier sur Internet, mais cela n'aide pas toujours. Demandez un indice ou demandez à des amis sur WhatsApp ou Facebook.
פשוט לא הבנתי מה אני צריכה לעשות. וכמה זמן לקח לך לפתור את זה? לקח לי איזה שעה וחצי. ואז שאלתי, ואז לקחתי רמז ושאלתי ילדים. Le jeu est développé par l'Institut Davidson, la branche éducative de l'Institut Weizmann pour la science, qui n'ont eux même pas cru à un tel succès. 135 000 internautes ont déjà téléchargé l'application et déjà 3 semaines qu'elle est en tête des téléchargements d'applications gratuites en Israël. אספנו צוות חשיבה פנימי עם מומחי תוכן של מכון דוידסון מכל התחומים, כימיה, ביולוגיה, פיזיקה, חלל, והתחלנו לחשוב ביחד על חידות שבהן צריך למצוא את הטריק. Les parents aussi sont accros. Chez la famille Sprinsack, par exemple, pas sûr de savoir qui sont les plus enthousiastes, les enfants ou les parents. וזה שאלות אתגריות, זה לא שאנחנו פה ההורים יודעים את התשובות, אנחנו הרבה פעמים מנסים ביחד לפתור את החידות האלה. אנחנו מתכוונים לפנות לקהל המשתמשים שיכתבו גם הם שאלות, ואת השאלות הטובות אנחנו נעלה לחידון, כך שבעצם זה יהפוך להיות עם הזמן גם חידון שיתופי, ולא רק הפתרונות יהיו שיתופיים, אלא גם שאלת השאלות תהיה עם הזמן שיתופית. Maintenant, à l'Institut, nous pensons à traduire l'application dans plusieurs langues. Tout cela pour éveiller la curiosité des adolescents et pourquoi pas, les pousser à réfléchir à une carrière scientifique. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz 2, préparée à l'intention des amis de KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. En attendant, au revoir et à bientôt.